יונייטד ניצחו 2-0, אבל הם, לא היו, הם, הם היו פחות טובים מאברטון. <אברטון>, אברטון זה הקבוצה שהגיעה להכי הרבה מצבים מול יונייטד בש, בלי להפגיע. בשני המשחקים בשני האחרונים, סיטי ואברטון, יונייטד בעטו מולה 50 בעיטות. לא למסגרת, אבל 50 הזדמנויות. חוץ משפילד, יונייטד וווסטהאם, לפחות לפני תחילת, לפני תחילת המחזור, יונייטד זה מקום שלישי בליגה שמאפשרת להזדמנויות לקבוצה היריבה. זה כאילו אין שם קישור אמצע, כאילו הוא לא קיים.